אז שינוי. וואו, איזה מילה ענקית, נכון? בוא נוריד אותה שנייה לקרקע. אז מה זה בעצם שינוי? שמצאנו את עצמנו בצומת שהיינו בה עשרות פעמים קודם, ובחרנו אחרת. הדבר הקטן הזה, עולם ומלואו. אז איך אפשר למשל לעשות את זה? רוצה לספר לכם סיפור מקרה. פנתה אליי מישהי, מתאמנת שלי, והיא בעצם כל פעם שעובד שלה מגיש לה איזשהו תוצר שלו, והוא לא לסביעות רצונה, לוקחת ועושה את זה בעצמה. מניחה שמוכר גם לכם. אז מה בעצם עשינו, ואתם יכולים לעשות גם? 5 צעדים. 1, מודעות. קודם כל להיות מודעים, שזה הדבר וזה מה שקורה לנו. 2, לייצר מרווח, אוקיי? במקום הסחף הזה לדיפולט שלנו, מרווח קטן של קבלת החלטה. 3, להגדיל את האפשרויות שלנו להגיב, למצוא אפשרויות חדשות. ו-4, לסמלץ, או בבית, או איתי. ו-5, לחזור למציאות ולתרגל ולתרגל ולתרגל. אז זה בסך הכל שינוי. מה שהיא בחרה לעשות, אגב, זה במקום לקחת אליה, באותה שנייה, להתקשר לעובדת ולהגיד לה, בואי רגע, אני רוצה לדבר איתך על משהו. זהו, חולל פלאים.